חוק מיותר? מכירה פחות או יותר ואני לא בעד. אני חושבת שזה חוק ממש גזעני. לא פרי ולא נכון. זה צודק. החוק צודק. אני רוצה בשבילי, כי הם לא עוזרים לי. והוא לא מפלה באופן מיוחד או באופן גס. ניצול לרעה של כוח הרוב. גורם לקבוצות גדולות באוכלוסייה להרגיש לא שייכות למדינה הזאת. כן, אבל לא יעזור, זה מדינה של היהודים. חלק כן השתתפתי. באיזו הפגנה השתתפת? בהפגנה של הדרוזים. של הדרוזים? כן. הם נותנים הכל ופתאום לעשות הפרדה ולעשות סכסוך. ולא, לא מתאים. הוא זוכר לצבא, הוא חיובי, הוא אזרח טוב, אז חיובי מאוד. שופכים דם ופטריוטים טובים, ואללה עושה אהלן. לגבי ההפגנה של הדרוזים, הייתי בה. אני תומכת ובעד. אולי צריך לעשות משהו נלווה בשביל הדרוזים וזה. אבל להתנות את זה, רק מי שמשרת בצבא. ולהפגנה של הפלסטינים לא הלכת. אני לא בעד ההפגנה שלהם. יותר טוב להם מה שבמדינות ערב. הם מקבלים הכל. לי לא מתאים. ההפגנה האחרונה של הפלסטינאים עם דגלי פלסטין שהם צעקו כל מיני קריאות שהם שניות במחלוקת וזה סתם להכניס גול עצמי. והערבים פשוט נסחפו אחריהם ועושים את הרעש הזה והשמאלנים רצים אחריהם. יש בהם הרבה שבוגדים והם לא נאמנים למדינה. אני תומכת מאוד. גם זכותם להפגין. אני חושבת שצריך להמשיך ולהפגין עד אשר החוק ישתנה.